שוקו. שוקו. חייך. תחייך. אם היה חתול לבן, אתה יודע, זה יפה. תסתכל עליי. תסתכל עליי, תסתכל עליי, תסתכל עליי, כן. את יודעת מה זה אם הוא היה לבן? או, זה יפה חתיך. תסתכל עליי. יפה חתיך. נצבע אותו, נעשה לו צבע, זה, בחמצן, חמצן. נחמצן אותו לבן. תחולו יודע מה רוצים ממנו. תסתכל, תסתכל, תסתכל. תצלם. מתי צריכים לעשות? 3:10 יש לכם אוטובוס. כן, 3:10, אבל במיוחד כבר... לפני 3 נצא. ב3 תצאו, אפילו לפני. לפני, למה היום אין הרבה אנשים. אז עוד מעט כבר, אותו. שוקו, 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 תסתכל עליי, תסתכל עליי. צלם. צלם כבר. שי, אל תעשה לו כזה מקרוב. קוקו. הנה, ככה. תסתכל. תסתכל שוקו, תסתכל. הנה עכשיו. תסתכל. נו, יאללה. הלוואי שלא יהיה מים מחר בבניינים את הטבע. כן, שוקו. צלם. אמרתי, הלוואי לא יהיה מים בבניינים. אני מפחד נראה לי. צלם. אני מצלם, אין לו זה וידאו. למה דני אומר לזאת תעשי קירות? דני יוכל, תסתכלי איזה טינופת יש. אז תראה לו. בוא, בוא. באמת, קירות. הנה הכוכב. הנה הכוכב. הנה הכוכב. מפחד ממנה. די, מסכנת, היא נשרה לה לנשמה